נתתי לך קיו, עכשיו תשאיר. בואי תל אביב, עיר יפה על שפת הים, עוד מעט ותיבנה ותפורסם בכל העולם. אם רוצה אתה בחור לבלות שעות, רוץ מהר לתל אביב, רוצה לחולות. תל אביב היא עיר של יופי, עיר של צדק דין ויושר, לא זוכרת עליו. לא חשוב. טלה-לה-לה-לה-לה-לה-לה-לה, טלה-לה-לה-לה-לה, תל אביב, אוי תל אביב, עיר יפה על שפת הים, עוד מעט ותיבנה, ותפורסם בכל העולם.